לפי טוב, חזרנו. טיפולים אסתטיים כרוכים בחלק מהמקרים גם בזריקות, בוטוקס או חומרי מילוי. אז איך נמנעים מהכאב? לשם כך זימנו לאולפן את דוקטור צחי וידר, מנהל מרפאות OR ומנתח מומחה לכירורגיה כללית. בוקר טוב. בוקר טוב. מה, זה כואב? אני בכלל לא עלתה במוחי האפשרות שזה כואב. לא, זה לא כל כך כואב. זאת אומרת, אם לוקחים את הכאב האבסולוטי, גם בהזרקה של בוטוקס, גם בהזרקה של חומרי מילוי, זה כרוך בכאב מסוים די מינימלי לרוב האנשים. לרוב האנשים תופסים את הכאב ככאב שהוא לא קשה. אבל א', חלק מהאנשים כן תופסים את הכאב כקשה, וב', חלק מהאנשים הם נורא פוחדים. חרדתיים, אנשים שפשוט פוחדים מהנושא של כאב. או ממחטים. ממחטים, ופה יש לנו כמה דברים שאנחנו, או בשנים האחרונות, קרו כמה דברים. לא, אני מחט. אנשים שהם מפחדים. חשבתי שאתה פוחד ממחטים. אבל אני לא סתם מחט, אני מיקרו-קנולה. עוד מעט אנחנו נדבר על המיקרו-קנולות, שהם אותם מחטים מאוד מאוד מיקרוסקופיים. אני אדבר על זה כמה מילים. אם אנחנו חושבים על מה מקור הכאב, כשאנחנו מזריקים בוטוקס או חומרי מילוי, הכאב יכול לנבוע מהאקט של ההזרקה עצמו, והוא יכול לנבוע מהחומר המוזרק. ולמעשה יש כמה דברים או כמה שיפורים טכנולוגיים או שינויים שבשנים האחרונות גורמים לזה שזה יכאב אפילו פחות משזה כאב קודם. בקשר להזרקה, הדבר אולי הראשון שצריכים להזכיר זה שיש לנו היום משחות הלחוש שהן יותר יעילות. משחות ההלחוש בעבר שגם היו יעילות, הדור החדש של משחות ההלחוש מתקדם יותר, מאלחש יותר טוב, מאלחש יותר מהר, וכבר זה מוריד את רמת הכאב. הדבר השני שקרה... גם הזרקאין, זו האמלה, מה שנקרא? כן, אבל עוד פעם, יש דורות מתקדמים, אני לא אגיד שמות מסחרים, אבל יש דורות מתקדמים של חומרי הלחוש מבוססי חומר שנקרא לידוקאין, שזה מה שיש באמלה, פרילוקאין. אבל וזה הרבה יותר, אתה אומר שזה פועל הרבה יותר מהר. כלומר, לא צריך לשבת 40 דקות עם החומר? נכון, הרבה יותר מהר ויותר חזק. זה מלחש יותר טוב. היום יש גם חומרים מלחשים שמכניסים כבר לתוך הזריקה עצמה. נכון, אז אני תכף אתייחס לזה, אבל לפני זה, אני מתייחס לאקט של ההזרקה, אז אנחנו משתמשים היום במחטים באיכות הרבה יותר טובה. גם הקוטר שלהם הרבה יותר קטן. יש לנו מחטים שהם בקוטר שהוא יותר קטן ממחטים של האקופונקטורה. שזה דבר מאוד מאוד חשוב, כי הקוטר של המחט כמה שיותר קטן, כמובן שהנזק או ההרגשה של הדקירה היא פחותה. דבר נוסף חשוב שקרה זה באמת המיקרו-קנולות שהזכרת קודם. בעצם מיקרו-קנולות זה בעצם איזושהי צינורית דקיקה לא חדה, שדרכה אנחנו יכולים לחסוך הרבה מאוד דקירות. כי אם אני צריך לטפל באזור מסוים, אני יכול להיכנס באזור שהוא די מרוחק, ולעשות את כל ההזרקה מהמיקום המרוחק באמצעות המיקרו-קנולה הזאת. אתה מטייל בתת אור? כן, התת אור לא כואב. נכון. כל הכאב מקורו בדקירה, באור, בכניסה מהאור פנימה. ואז אם אני חודר פנימה, אני יכול בעצם בתת אור שהוא לא כואב, לבצע את ההזרקה בלי... זה גם אומר פחות שטפי דם. פחות שטפי דם, פחות דקירות, בהחלט יש שיפור בזה. זה בפן של האקט של ההזרקה. בפן של החומרים שמוזרקים, גם פה יש הרבה, או קרו הרבה דברים בשנים האחרונות. למשל בוטוקס שמכינים אותו, הכנה רגילה, בוטוקס מכינים על ידי תוספת של סליים, של נוזל רגיל שאנחנו מכינים איתו תמיסות. כאשר אנחנו מכינים אותו עם סליים רגיל, זה צורב, זה כואב, זה לא נעים. כי סליים זה מלח. נכון, סליים הוא מלח, וה-pH שלו גורם לזה שזה יהיה לא נעים. אם אנחנו מכינים אותו עם סליים שהוספנו לו קצת אלכוהול, בנזיל אלכוהול, לא מרגישים בכלל את החומר, והחומר לא מורגש בכלל. אותו דבר נעשה גם עם חומרי המילוי. בחומרי המילוי החדישים יש בהם לידוקאין, אותו חומר הלחוש, והתוספת של הלידוקאין גורמת לזה שלמעשה לא מרגישים את החומר המולחש. מה לגבי תרופות שאפשר לקחת אחרי הטיפול האסתטי כדי להקל על כאב? לא צריך נראה לי. לא צריך. בכלל? זאת אומרת, ברמת האקומול? לא צריך אפילו, הכאב הוא סמוך להזרקה. עוד דבר חשוב שאנחנו עושים היום, זה לאנשים שהם מאוד חרדתיים, או שאנחנו עושים להם טיפולים יותר משמעותיים, מה שאנחנו עושים, לפעמים אנחנו משתמשים בנייטרוס אוקסיד, באותו גז צחוק שאנשים מכירים אותו מרופאי השיניים, ואז אנשים רגועים, לא כואב להם, והם מקבלים את הטיפול בצורה... בשורה חדשה בטיפולים האסתטיים. עכשיו סתם יבקשו ממך גז צחוק בשביל הפנן, זה מה שיקרה. תודה רבה, דוקטור וידר. פרסומות ואנחנו...